שלום לכולם, היום אני רוצה להראות לכם את התהליך הכנה של דורו. אז דורו, למי שלא מכיר, זה תבשיל עוף מאוד טעים ממטבח האתיופי. אז יש לי לקוחות שמגיעים באמצע שבוע למסעדה ומבקשים דורו ומתבאסים שאין. אז אני רוצה לציין שאני מכינה רק בחמישי ובשישי יש לי דורו. כי כמו שאתם רואים, זה סופר קשה להכין את כל התהליך הזה. צריך זמן. כמות הבצל שראיתם, זה לבשל אותו, גם לטגן אותו יחד עם החריף, כמו שאתם רואים, והשטיפה של העוף זה שונה. אז לוקח הרבה זמן, וזו הסיבה שיש לי רק פעמיים בשבוע. אבל כמה שזה עבודה קשה, תמיד שזה שווה, מאוד שווה, כי כולם מתענגים, וזה הכיף שלי לראות שאנשים נהנים מהאוכל שלי.